האפליקציה מאפשרת לך נוכחות גיוסית אפקטיבית ברשת. באמצעותה תוכל לבצע איתור אקטיבי של מועמדים פסיביים וליצור עמם קשר. תהליך איתור המועמדים מתחיל בבחירת הרשת החברתית לביצוע החיפוש. הוא ממשיך בהזנת הקריטריונים לחיפוש. מילות מפתח, אזור, תחומי עיסוק. האפליקציה מאתרת מועמדים בהתאם לקריטריונים שהוזנו ומציגה רשימת פרופיל. הרשימה כוללת את פרטי הפרופיל של המועמדים שאותרו, שם, תמונה, הרשת ממנה הגיעו ופרטי פרופיל נוספים. באפשרותך לבחור עבור כל אחד מהמועמדים אם ברצונך להוסיף את פרטיו, לשלוח לו הודעה או לשליחו למשרה ספציפית.